היום נציג מערכות משוואות לינאריות, ונתחיל בדוגמה. מהו הקו הישר שעובר דרך שלושת הנקודות הללו? אז קודם כל, מהי משוואת ישר? משוואת ישר היא משוואה מהצורה y שווה ל-m כפול x ועוד b. נציב את שלושת הנקודות הללו בתוך המשוואה הזו, ונקבל שלוש משוואות עם המשתנים m ו-b, השיפוע והחיתוך עם ציר y. אז כאשר הצבתי את שלושת הנקודות במשוואה y שווה ל-mx פלוס b, קיבלנו את שלושת המשוואות הללו. זו מערכת משוואות לינארית. בהמשך נגדיר במדויק מהי מערכת משוואות לינארית. אז בואו ננסה לפתור את זה. אז קודם כל, בואו נסכום בין שתי המשוואות הללו, כי m יצטמצם לנו, ונקבל ששני b שווה ל-4, ומכאן b שווה ל-2. כעת נציב את זה במשוואה השלישית, 3m ועוד 2 שווה 4, כלומר 3m שווה ל-2, או m שווה לשני שליש. לכאורה קיבלנו את הישר שלנו. בואו נראה מה קורה פה. אז הישר שלנו y שווה לשני שליש x ועוד 2, לכאורה. למה אני חוזר כל הזמן על המילה לכאורה? אפילו הנקודה הראשונה לא נמצאת עליו. אז מה השתבש לנו פה? אז מסתבר שהשיטה הפשוטה של לבודד משתנים ולהציב אותם עובדת בהנחה שלמערכת המשוואות יש פתרון יחיד. זה לא תמיד המצב. ולמעשה אני הצגתי את השאלה עם שלוש נקודות שלא נמצאות על קו ישר. אין פתרון למערכת המשוואות. אז אנחנו נלמד בהמשך כיצד יודעים בדיוק כמה פתרונות יש למערכת משוואות, ומי הם הפתרונות למערכת המשוואות. הבטנו במשוואות הללו, וכמובן שהשמות m ו-b הם חסרי משמעות. הרי מישהו יוכל להגיד y שווה ל-ax פלוס b, או mx פלוס n, או כל אותיות אחרות שמייצגות את השיפוע ואת החיתוך עם ציר ה-y. מי כן משנים לי במערכת המשוואות הללו? המקדמים והקבועים. אז איך אני יכול לייצג אותם? על ידי מטריצה. מי מטריצת המקדמים? מינוס 1, 1, 1, 1, 3, 1. כאשר העמודה הראשונה הם המקדמים של m בכל אחת מהמשוואות, העמודה השנייה הם המקדמים של b, וכל שורה מתאימה למשוואה. כמו כן, אנחנו רוצים להסתכל גם על וקטור הקבועים, ששוב כל שורה מייצגת את הקבוע של המשוואה המתאימה. אז מספיק לנו הנתונים על המטריצות הללו בשביל להבין בדיוק מי מערכת המשוואות. וכעת אנחנו מוכנים להגדיר במדויק מערכת משוואות לינארית. אז מערכת משוואות לינארית עם n משוואות ו-m נעלמים או משתנים מעל השדה f. מה הכוונה מעל השדה f? זה ביטוי שנשתמש בו הרבה. זה אומר שכל הסקלרים, כל המספרים מגיעים מהשדה f. אז מערכת משוואות כזו מעל השדה f היא זוג של מטריצת מקדמים, שזה המקדמים של כל המשתנים, ווקטור קבועים. שימו לב לגדלים. מטריצת המקדמים יש לה n שורות, שורה אחת לכל משוואה, ו-m עמודות, עמודה אחת לכל משתנה. ווקטור הקבועים יש בו n שורות, שורה אחת לכל משוואה, ועמודה אחת, כי זה וקטור אחד של הקבועים. שימו לב שזה השימוש הראשון שאנחנו רואים למטריצות, אבל מטריצות לא רק מייצגות מערכות משוואות, אלא מה הן מטריצות? פונקציות לינאריות. אנחנו עדיין לא מבינים מה זה אומר, אבל אני אחזור על זה שוב ושוב. מטריצות הן פונקציות לינאריות. השימוש הראשון של מטריצות שאנחנו רואים זה בייצוג של מערכות משוואות. וכאשר אני מדבר על מערכת משוואות לינארית, מה מעניין אותי? הפתרונות שלה. אז בואו נגדיר מהי קבוצת הפתרונות של מערכת משוואות לינארית. קבוצת הפתרונות של מערכת משוואות עם n משוואות ו-m נעלמים היא קבוצת ה-m-יות, כלומר קבוצת הסדרות באורך m של מספרים מהשדה, כך שכל המשוואות מתקיימות. מה הכוונה?
A11, האיבר במטריצה, בשורה הראשונה ובעמודה הראשונה, הוא המקדם של x1 במשוואה הראשונה. אז A11x1 ועוד עד A1mxm, הסכום של כל אלה, חייב להיות שווה לקבוע הראשון, וככה לכל אחת מהן המשוואות, כשאנחנו מציבים בה את המספרים הללו מהשדה, המערכת, אני מזכיר, היא מעל שדה, כל המספרים מגיעים מהשדה הזה. במערכת משוואות לינאריות, הדבר הראשון שנרצה לדעת זה איך יודעים כמה פתרונות יש למערכת, אם יש לה בכלל, יכול להיות שהתשובה היא 0, ומי הם הפתרונות. ואת זה אנחנו נלמד בשיעורים הבאים. יום טוב, נתראה בהמשך.